טוב, אז ריצפתם את הבית, ונשאר לכם רווח בין הקירות לבין הקרמיקה. עכשיו זה דבר תקין, לא נצמדים אפס בשביל למנוע התכווצות והתפשטות. עכשיו איפה הבעיה? וזה לא משנה אם זה בקיר בלוק או אם זה בקיר גבס. הבעיה שלוקחים פאנל ומדביקים אותו. עכשיו בואו תראו מה קורה. ואז מתחילות הבעיות. נשאר לנו פה חלל מאחורה, ריק, לא אטום, חשוך ולח. זה בית מלון לחרקים. הרובה שהיא צמודה ואין לה מרווח, אין לה איפה להיכנס, אז היא פשוט רק יושבת על הגלזורה מבחוץ. היא בסוף מתנתקת, מתפרקת, גם אם זה סיליקון אגב. ואז מה שקורה, כל הנמלים יוצאות החוצה, רטיבות ואבק נכנסים פנימה. עכשיו אתם תראו את זה מעל הפאנל, אתם תראו רטיבות וקירות מתקלפים. הרובה תתפרק לכם. בגבס עוד יותר גרוע, כי כל הקונסטרוקציה, כל המחיצת גבס יושבת בסוף רק על ברגים. כל 60 סנטימטר יש לה בורג. עכשיו אי אפשר להדביק אותה עם סיק על הרצפה, עם סיליקון, עם משהו קשה, כי יש את הפלציב. הפלציב הזה מפריע. אבל הוא הכרחי בשביל אקוסטיקה, בשביל ויברציות. אז מה שקורה, כל המים נכנסים, אוכלים את הקונסטרוקציה, אוכלים את הברגים, עושים חלודה, אתם תראו פה שחור של עובש, הקיר מתחיל להתנדנד, ולא מבינים למה. אז איך עושים נכון? קודם כל, אני מורח חומר גמיש. זה יכול להיות סיקפלקס, זה יכול להיות סופר 7, זה יכול להיות סאודל. מה שבעצם קורה לנו, אנחנו שמים חומר שהוא גמיש, הוא לא מתנתק, הוא אוטם למים, והוא סוגר את כל החלל הזה. קצת סבון על היד, מרחנו, וזהו. דבר שני, אני מרכיב את האריח עם מרווח בין 2 ל-3 מילימטר. דבר אחרון, אני לוקח את החומר שאני רוצה לעבוד איתו, שתדלו שהוא יהיה בגוון האריח. עכשיו תגידו לי מה יותר יפה מפאנל שנראה ככה. בלי רובה, בלי כתמים של אבק, שום דבר לא יתפוצץ, שום דבר לא יצעיב, לא יתנתק. אז זהו. זה הפאנל, ככה הוא נראה. יישאר לכם עמיד, יחזיק לכם הרבה זמן, יאטום לכם את המים. דבר אחרון, כשאתם חותכים פאנל במכונת קרמיקה, כל השוליים האלה חדים. תעשו טובה, תתחשבו בבעל מקצוע שאחריכם. הצבאי גם ברק להתפרנס, הוא לא צריך לבוא להעביר אצבע ולהיחתך. ספוג ליטוש, 20 שקל. לעבור בעדינות לפני שמרכיבים את הפאנל. מנעתם את הבעיה, תכבדו אחד את השני.